התכלית לגבי איראן היא ישראל עם העם האיראני מול ההנהגה האסונית המטורללת שלה שמבקשת להשמיד את ישראל בניגוד מוחלט ליחסים ההיסטוריים בין העם היהודי לבין העם הפרסי, בין ישראל לבין איראן. ישראל תפעל מיידית להשמדת מתקני הגרעין האיראני, המתקנים החיוניים להנהגה שלה ולחיסול ההנהגה הפושעת שלה, ככל שניתן בשיתוף פעולה עם ארצות הברית ועוד, ואם לא ניתן, אזי לבד.